בויסאי. ונדעים נשמע עצמי מראש עמוס וספורטחי. מכניס לי אנרגיה. לשיעור הרביעי היום. סליחה, זה השיעור הראשון ביום רביעי. אני לא יודע איפה אנחנו בכלל. גשמק. או, אני ער. חשבתי על זה. ההוא שיושב כאן, יעקב רזנר, הגיע 3 פעמים מירושלים ביום אחד. שם שהוא עושה את החשבון. אני לא כל כך טוב בחשבון, אבל הוא אומר שזה 1.5 שעה כל דרך. כפול 2 זה 3. 3 כפול 3 זה 9 שעות באוטובוס היום. פלוס 3 שעות של שיעור, 12 שעות רק לשיעור. הוא יושב כאן. עכשיו הוא הולך הביתה. יש אומרים שהוא חוזר עוד כמה דקות, מירושלים. כן, בדיוק. אז אם זה, אם לא הייתם מקודם, כן. יש אנשים שמגיעים מטבריה, כי יש אוכל בחינם. יהיה כאן האוכל בעזרת השם, יהיו שיעורים כאן. אני מציע לאילו, מי שרגיל לבוא, שיבוא, שיהיה צוותא חדא, זה אותם חבר'ה, זה גשמק, אומרים איזו מילה טובה אחד השני, ממשיכים הלאה, זה נותן עקביות, קביעות, בקיצור, זה כדאי. איך? אפשר לעשות דעה. היה כאן בקשה מאחד החשובים בשיעור, שאולי אני אעלה על הזום. זה יהיה מאוד קשה לעשות, אבל נראה. זה שעות, זה 8 שעות הבדל, ופרש, קיצור. אולי, אולי מדי פעם, ננסה. איך? אולי תהיה פה. כן. יש סיכוי מאוד גדול. אם אתם רואים את זה עכשיו, אנחנו לא יודעים מה יהיה, רק שמענו כל מיני שמועות, חיסטו איזה מישהו שם בלבנון, בינתיים מעיראק שלחו 30 טילים, ישראל אומר, יש, זה אומר שאני נשאר כאן. הטיסה שלי לא בוטלה, אבל דחו את זה 9 שעות, אז בואו נראה, זה רק התחלה. אוקיי, מה? אולי תצפה איתנו את השיעור מחר. כן, איזה יופי, אני יושב כאן ואני אהיה חלק מהחבר'ה, איזה כיף. טוב, אומרת הגמרא, היי רגע, זה קורא מייל, כמה מיילים. זה, הוא אומר, זה לא הדף, זה היומי, פאוואו איבנט סטאף, ג'ול וול. זה כאילו מהבעלי בתים של החברה הזאת, שעשו את האסיפה לטראמפ, בדיל, אצל החלבים. זה יוילי, הוא קורא לעצמו ג'ול. הוא למד בישיבות חסידיות ב-100%. parents he over here is חזוקה. זה האוהל, מצוין. עכשיו, זה הוא יושב איתנו כל יום כאן. איך קוראים לך? תגיד לכולם את השם, איך קוראים לך? סמי מה? סילברסטון, זה הבן של הרב סילברסטון שיושב מולי. ואבא שלו שלח את זה, אבא שלו חושב שהוא מאוד דומה לקדאפי. אתם לא יודעים את מוחמד קדאפי? כן. זכרנו לא לברוכה. כן. זכרנו לקלול. כן, בדיוק. אז אומרת הגמרא. אומר, באמת, אני מודה לאילום כאן, לציבור שהגעתם, ואתם נותנים חיזוק, שלא צריך לדבר לעצמי, כי אני עכשיו נוסע, אתם תראו, שאני אומר שיעור, לפעמים אני אומר את זה לעצמי, בחדר שלי יש לי חדר עם ספרים, עוד יותר גדול כמה זה, אבל אין אווירה, זה אני, מול המצלמה, הבדיחות חלשות, אף אחד לא צוחק על הבדיחות שלי. אתה רוצה לבוא? אתם רוצים כמה חבר'ה? נביא כמה חבר'ה. אבל אתם לא צוחקים, אתם לא יודעים לצחוק, אני רוצה להביא אותו. אני אביא לך. הוא! או, כן, הוא יבוא גם מהכסף שלו, כן. זה רעיון טוב. אז בעזר השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הגשמק שיש כאן, את האווירה, אבל תודה רבה שהגעתם הלילה, עוד פעם. אז אומרת הגמרא ככה, אומר רבי שמואל, באמת דבר אמורים בשדה הלבן. אז אם אנחנו, הנה, בעזרת קובי, הנה. הוא לא עשה את זה, חשבתי שהוא כן. אולי זה היה משהו אחר. הוא הראה לי שהוא תיקן את זה, בסדר, לא משנה. בסדר, כן, לא צריך. הוא החליף, עשה את זה יותר חזק. חזקס הבתים, זה המשנה הראשונה בחזקס, כן? אוי, זה מדי גדול. זה הולך ככה. שדה הבעל, כן? מההתחלה. שדה הבעל, חזקוס השעות הראשונים, זה גם 3 שנים. מה זה שדה הבעל? בוא נלך לכאן שנייה.
להזכיר לא אלום. יש בייס השלוחים, יש די הבעל. בייס הבעל זה, זה פשוט גודל מהגשם, אין לזה את, ה, את הנחלים האלה, איך קוראים להם? התעלות. התעלות האלה שהם מלאים מים והם יכולים להביא יבול. כל השנה יש שם סחוירו. לא, זה בבייס השלוחים. בבייס הבעל זה פעם בשנה. אז אם ככה, אם זה רק פעם בשנה, אז לא צריכים להחזיק כל השנה. זה רק איזו תקופה קצרה ש, שיש יבול. אז בוא נחזור עכשיו עוד פעם למשנה. זה די הבעל. חזקו עשה שלוש שונה בין מיום ליום. זה לא צריך מיום יום. שמול לא אומר שלוש חדושים בראשונו, שלוש באחרונו, ושתים עשר בחודש באמצע, כמו שראינו לפני זה, בשיעור הקודם. הרי שמונה עשר חודש, כן? שלוש פלוס שלוש זה שש, פלוס 12 זה 18. רבי עקיבא אומר, חודש בראשונו, חודש באחרונו, ויוד בייס חודש באמצע, הרי יוד ד' 14 חודש. אומר בשמול, באמת והם אמורים בסוד אילון. אבל בסוד אילון, קונה סס תבועסוי. אם יש לו שדה אחד עם שלוש דברים, תבוע, זיתים ותאנים, אז קונה סס תבועסוי, מוסק הזה יסוף, קונה סס קיצו, הרי אלו שלוש שלנו. אז אומרת הגמור, אומר בשמול, באמת והם אמורים בסדה אילון. אבל בסדה אילון, זה שונה, שמה? אומר רבי מדרבי שמואל, נשמע לרבונון. אז גמור אומרת משהו מאוד יפה. אין גם בעצם החלוקס בין רבי שמואל לתנא קמא. רק בכמה שנים. אבל לא בצורה של החזוק. בצורה של החזוק אין כמה חלוקס. השאלה, אורך הזמן. אז אם ככה אפשר ללמוד משהו כאן. אומר רבי אפשר ללמוד, הויו לו שלוש מילונויס. דבר הכי פשוט שיש, תראו מה שקורה כאן. 30 אילנות ב-3 סעים. אמרנו כבר, זה ראינו ש-10 אילנות לסוע, כן? כל 10 נטיות. 3 אילנות ו-10 לנטיות, כן. אז כאן אנחנו אומרים, שאם יש לך 10 לסוע, זה פשוט לוקח את כל, זה המקסימום וזה גם המינימום. זה תופס את כל השדה. הוי לו שלוש מילוניס, היה שם משהו מסר. ממה אתה אסור לבי סור? אוכל אסור בשון הזו, ואסור בשון הזו, ואסור בשון הזו, הרי זו חזוקו. שאנחנו נראה שהוא לא אוכל את כל העשר של טוב שם פי ד', טוב שם פי ה', טוב שם פי ו'. הוא אוכל שלוש מכאן, שלוש מכאן, זה היו מפוזרים, אז בואו נראה. אז בעצם מה שכתוב זה שכדי לעשות חזוק, לא צריך לאכול את כל השלושים עצים, מספיק 10 לשנה. והגמרא תבאר את זה, לא פשוט כמו שאנחנו אומרים. מה שהגמרא תגיד זה דווקא שלא גדלו כל העצים, רק גדלו 10 לשנה, אז בסדר, זה מספיק. ודווקא שמפוזרים. טוב, אז בואו נראה בפנים. איך אנחנו רואים את ההלכה הזאת? למי אומר רבי שמואל חד פירו, הוי חזוק לכולו פירו. הרי רבי שמואל אמר שאם אכלת ענבים, שנה, אחת ענבים זה חזוק, אכלת תאנים זה חזוק. זאת אומרת, איפה ענבים גודלים? אם היה לי שדה, לא הייתי שם ענבים על התאנים, אז בצד ימין יש ענבים, בצד שמאל יש תאנים, באמצע יש לך זיתים. בוא נגיד, אז אם אכלת את הענבים כאן, אז בסדר, עשית חזוק. הוא אומר שרק צריך לעשות ענבים, זיתים ותאנים, וזה חזוק, אפילו תוך שנה. אז רואים מכאן שלא צריך להחזיק בכל השדה. אוכנה מענה וחזוק אלה אני, אז כל פרי או כל עץ עושה חזוק אל האחרים, 10 עושים ל-20 שנשארו, וענה וחזוק אלה אני. ואתה גמור, ואני מילה איך זה לא יפיקו, זה דווקא שהעצים האחרים לא הוציאו פירות. בתוך ה-30 רק 10 הוציאו פירות, ואת זה הוא החזיק וזה מספיק לחזוק. אבל הפיקו ולא יאכל, לא יהיה וחזוק. אם זה יפיק פירות ולא אכלת את הפירות האלה, זה לא חזוק. אז בחור הגיע לחזוניש, ותלונן לחזוניש, הוא אמר, לא נולדתי עם כזה כישרון, אני חלש. מה שחברים שלי תופסים, בשניות, אני תופס פחות. אני רואה את זה כאן בכולל, שזה מגיע לחברוסה שלי, או לזה, הרבה ישראלים הם יכולים בעצם, הם יכולים לקרוא טויספס, במהירות, כמו עיתון. גם הקושיות, גם התראות, הכל נכנס להם, אתה שואלים דרך מה קראת, כן, כן, טויספס בקר, כן. ואני יושב, ואתה יודע, לאט כזה,
מכירים? אתם לא מכירים, אתם מהגויינים, אז אתם... אתם כל אחד מבין את הצד שלו, לא של השני. אז הוא מגיע, הוא אומר, אני... מה שהוא עושה בדקה, לוקח לי שבוע. אז מה לך, אז הנה שיש גמורה ב-14 דף למד זין. והוא שואל את הבחור, תגיד לי, אם יש לך שדה עם 30 עצים, ואכלת קצת מהפירות, זה חזוק או לא חזוק? מה היית חושב? אתה צריך לאכול הרבה פירות או קצת פירות? זה אומר הרבה, זה אומר לא. הגמור כתוב, אם יש קצת, אם גודל קצת, אז אתה אוכל קצת וזה חזוק. אם יש הרבה ואתה אוכל קצת, זה לא חזוק. אם יש 30 עצים שמגדלים פירות, ועשית חזוק רק על שליש, זה לא חזוק. אז אומר לך, חזוניש, אם הקדוש ברוך הוא נתן למישהו כישרונות רציניים, שהוא מסוגל לקרוא בכזה מהירות ולהבין הכל, והכל מובן מאליו, הוא לא צריך הרבה לה... אז אם הוא רק משתמש בשליש של המוח שלו, אז לקדוש ברוך הוא יש טיינר. אתה משתמש בכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. אתה עושה חזוק. הוא נתן לך שליש מוח, בוא נגיד את זה שליש, אתה מנצל את כל מה שהוא נתן לך. זה מצוין, אז אתה מקבל שכר. ההוא, קישרין, אילוי. לא, לא מפעיל את השכל, אז... לא מנצל את מה שהקדוש ברוך הוא נתן. אומרת הגמרא, ואני אלי יחיד לא יפיקו, אבל הפיקו ולא יוכל היה וחזוק. והוא דבזי בזוזי. אז הנה, בואו תראו. איפה זה? הנה. אז קודם כל זה צריך להיות ככה, מפוזר. דבזי בזוזי, מפוזר. אז בתור שנה אחת הוא אוכל 10 עצים ככה. שנה השנייה הוא אוכל ככה. שנה שלישית הוא אוכל ככה, אז בסדר, זה מצוין. זה חזוק. טוב, סוגיה חדשה. זה עובד ככה, אם בן אדם קונה עצים, סתם שאלה, תשמעו, שאלה מעניינת, שהגמור בעצם תגיד עוד מעט. אחד קונה בית ויש שם בריחה בבית, כן? בריחה בחצר. קונה בית במונצי, בריחה יפה, זה. והוא קונה את, הוא קונה את הבית. בן אדם קונה בית. האם הוא קנה את הבריחה? הבריחה באה ביחד עם הבית? מה? לא, לא צריך אגב, זה קרקע. זה חלק מהנכס? זה חלק, כן, למה לא? זה בריחה, קרקע, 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 לא כמו בצימרים שזה מטלטלים ובונים משהו על האדמה, גובה, וזה נראה כאילו שבתוך האדמה. לא, בתוך האדמה. כן? מחסן בבניין של כמה וכמה... מחסן? לא מחסן. לא קונה את הבית. כל דירה יש לה מחסן. כן. אבל אחד מוכר את הדירה ויש לו מחסן. אז זה קצת אחר. אני אומר, במונצי, אתה בא לראות את הבית, אתה פותח את ה... מה? אז היום קונים את כל השטח, למה? כי בחוזה כתוב, השטח מתחיל כאן ומביא מישהו והוא מסמן. אבל אם הוא קונה בית, הלוכי, אם הוא קונה בית, זה לא מגיע מהבריכה. זה לא מגיע. אנחנו נראה את זה אחר כך. אם אתה קונה קרקע ויש עצים על הקרקע, קנית את העצים או לא קנית את העצים? אז עצים כן. עצים כן. עצים כן, בור לא. אז, אבל הבעיה זה, מה קורה אם אתה קונה? מה קורה אם אתה קונה עצים? אתה אומר לו, אני רוצה שלוש, יש לך כאן 100 עצים, אני רוצה לקנות 3 עצי דקל. זה מגיע עם קרקע מתחתיו או לא? מה, לא אחר? איך? הוא לא אמר, זה הבעיה שהוא שכח להגיד. שנוסעת לי השם? טוב, כתוב. כל מה שהם צריכים. אז בואו נראה. הלוך היא שאם זה 3 עצים, קנה 3 עצים, זה מגיע מהקרקע, מתחת. אם זה פחות מ3 עצים, לא. 2 זה מחלוקת בעצם. 2 זה מחלוקת. אוקיי. אם הוא קנה קרקע, לא קנה עץ. אני אמרתי מקודם קנה עץ. בואו נראה. זה יחזיק... בילונויס, כן? 5 שורות מלמעלה. זה יחזיק בילונויס וזה יחזיק בקרקע. מה שקרה זה שבן אדם מכר לשני אנשים, אחד הוא מכר לו את הקרקע, אחד הוא מכר לו את את העצים. יחזיק בקרקע,
אומר רב זביד, זה קונה אילונים, זה קונה קרקע. מה זה החזיק בקרקע? מי יודע מה זה החזיק בקרקע? או, הורס, אתה הורס לי כולם. אתה הורס לי את כל השיעור. לא, כי עד עכשיו אנחנו לומדים חזקה סבדים. חזקה סבדים, אנחנו חושבים שמדברים על חזוקה של 3 שנים. לא. עכשיו אנחנו מדברים על... קניון חזוקה. לעשות קניון חזוקה, כן. הקרקע נקנה בכסף שטר חזוקה. חזוקה זה לא 3 שנים, זה נועה גודל פורץ. חובה בפורטה, איך קוראים לזה? נובק בפורטה. רופק בפורטה, כן, רופק בפורטה. הוא לא מסתכל ברשבות, תיסע שעס. אז כתוב ככה, זה החזיק באילונס וזה החזיק בקרקע. אחד לקח את הכלי שלו ועשה מסביב לעץ שלו, וזה עשה בקרקע. אומר רב זביד, זה קונה אילונס וזה קונה קרקע. אז קודם כל, הסתכלו כאן, אני רוצה שנזכור את הדבר הזה. זה משהו מאוד מאוד פשוט, אבל זה יעזור לסוגיה מאוד. סוגיה מאוד קלה, אבל זה יעשה את זה עוד יותר קל. אם אחד מכר 2 דברים, הוא מכר את השטח לבן אדם אחד, ואת העצים של השטח לבן אדם שני. אומר רב זביד, שזה שקנה את הקרקע לא קנה עצים, וזה שקנה את העצים לא קנה קרקע. לא... אז הוא קנה עצים תלויים באוויר, לא יודע מה. אין לו שם הקרקע מתחת. אי אפשר לזרוק אותו, הגמרא אפילו יגיד כזה מילה. אבל מה קורה אם העץ מתייבש? הלך לו עץ, אז הלך לו הכל. הוא לא יכול לבוא ולשתול עוד עץ שם, כי הקרקע לא שלו. כל עוד שיש עץ, בסדר. כי הוא קנה את העץ. היה, סתם, אני אוהב לספר את הסיפור הזה, נראה לי שזה מייסר שויו, אפילו בגמרא? לא, איפה ראינו את זה? לא, מייסר שויו. היה איזה גר שמת, וגר שמת בלי יסוימים, אז כל מי שתופס, תופס. אז השכינה ידע שהוא מת, היא באה, תפסה לו את הבית. והיא שכחה, מה, וואי וואי, מה היא שכחה? היא לא ידעת על אוכל, היא לא עשתה דף יומי. אז מה? אין יורש, אין יורש לגר. בא איזה מישהו שלמד דף יומי, ועשה איזה רובק בפורטו, הוא לקח מאדר, הוא עשה ככה, הוא קנה. היא חשבה שהיא קנתה את הבית, איך היא נכנסה, היא התחילה להכניס שם את הדברים שלה וזה, לא, לא ככה קונים. הוא עושה ככה מהמאדר, זה נהיה שלו, זה מה שהיה, זה מעצבן כזה. וואו, היא ידעה לפניו, היא עשתה, היא ניסתה לעשות, זה לא עובד. צריכים נועל גודל פורץ, רופק בפורטו. אז אומרת הגמור, מה זכיר לו הפופה? אם אתה צודק רב זביד, שכל אחד, אתה מוכר לשניים, זה קנה קרקע בלי, בלי, בלי עצים, זה קנה עצים בלי קרקע, זה אדום. אדום זה אומר שזה זה, זה לא טוב. אם כן, שואל רב פופה, אין לו לבעלי לא נספק קרקע כלום. או, זה מה שאתה שאלת. הגיעו חבר כאן מדרך חברון. איך קוראים לה בכנסת? 118? איך? 118. לא, באמת, איך קוראים לזה? בני סוחר. גם אתה שם, שלושתכם. במקום שאנחנו נלך אליכם, באתם לכאן. מצוין. צריכים להביא עוד. אוקיי, בעזרת השם. גם לשם יום אחד נגיע. אז למילי בעל הקרקע לבעלי לא נויס, הכור היא לא נחוש, כהל וזיל. כאילו, אחרי שזה מתייבש, תעיף את זה מכאן, אין לך כלום. אלא אומר הפופה, זה קונה היא לא נויס וחצי קרקע, וזה קונה קרקע, וזה קונה חצי קרקע. הנה בוא נראה את רפופה, רפופה זה ירוק. רפופה זה בעצם כן, מי שקונה עץ, קונה קצת קרקע. ומי שקונה את הקרקע, מקבל קרקע. כמה בדיוק? טוב, נידון. אם זה מספיק כדי שהעץ יגדל ויצמח, או שממש חצי, כמו שהגמור אומר, בסדר, בוא נגיד שזה הקרקע מתחת לעץ. אז זה ברור, כי אם זה לא ברור, צריכים לחזור על זה. כי יש המשך. אבל סביד אומר, שמי שקונה עץ לא קונה קרקע. רפא אומר, מי שקונה עץ קונה קרקע, מקבל קרקע. ירוק זה כן, הוא מקבל קרקע. אדום לא. אומר הגמרא פשיטא, לכן אני אומר לך, לא, היה כאן איזה אחד שמשדר בטלוויזיה, הוא רוצה לשים את השיעור. עכשיו, הוא רוצה לשים את זה, יש להם גם רדיו, תחנה מפורסמת. אמרתי, אבל זה לא שיעור של רדיו, זה שיעור שצריכים לראות. אז מה, איך אני אסביר את זה, שאנשים יבינו, ירוק, אדום. כן, אני הבנתי את הסוגיה, אדום, אדום, ירוק, ירוק, לא הבין כל כך, בסדר.
מורה גם ושירי לא נסלפונו, פשיטה, אומרת הגמורה. עכשיו זה מקרה אחר, תסתכלו. במקום שאחד מוכר לשני אנשים שונים, הוא מוכר לבן אדם אחד, משאיר לעצמו את הקרקע, מוכר לבן אדם עץ. או משאיר לעצמו את העץ ומוכר לבן אדם קרקע. אז זה שונה הלוכה. והגמורת תגיד, על אף שזה נראה ממש דומה, אדום ואדום, ירוק וירוק, אבל זה לא דומה, אפשר להחליף את הדברים. למה? כי כשבן אדם מוכר לשני אנשים, זה מאוד שונה מבן אדם שמוכר לבן אדם אחד. כן? מובן, לא מובן? עוד לא. הנה, המוכר לאחר, כאן. אתם רואים בסגול? המוכר לאחר. לא לאחד, לאחר. אומרת הגמרא, פשיטה, מוכר, אנחנו אוחזים ארבע שורות מלמטה. כמעט מסיימים עוד א', אתה שומע ישראל, זה ממש מהר. מוכר קרקע ושירי לא נסלפונוב. הוא מכר לבן אדם קרקע, אבל את העצים הוא שיר לעצמו. הוא אמר מפורש, אני לא מוכר לך את העצים שם. אני רוצה את זה לעצמי, אחרת זה ילך איתו. יש לו קרקע. הקרקע שלו. זאת אומרת, העצים שהוא השאיר לעצמו, הוא הבעל הבית, ודאי שהוא לא רוצה שהעצים שלו יתייבשו ולא יהיה לכלום, אז הוא משאיר לעצמו קצת קרקע. ואפילו לרבי עקיבא דאמר מויכר בעין יופי מויכר. רגע, דילגתי? אז קודם כל, זה מויכר בעין יופי מויכר. בוא נראה איך זה יצא. אז זה קורה ככה. אדם שמוכר בית, לא מוכר את הבריחה. עכשיו יש לו בעיה רצינית. איך הוא יגיע לבריחה? למה? כי כשאדם מוכר, הוא מוכר, הוא לארג', איך אומרים ג'נרס בעברית? אין מילה יותר טובה. הוא נדיב. אז הוא נותן לו את הכל, את כל השטח מסביב לבריחה. עכשיו הבעל הבית אומר לו, תודה רבה שעכשיו אני תופס שהבריחה לא שלי, אבל לך אני לא אתן רשות להיכנס לבריחה. כי כל הדשא הירוק שלי, שבא לבית, אז איך תיכנס? אז מאוד פשוט איך הוא ייכנס. זה הדרך היחידי שהוא יכול להיכנס. עם הליקופטר. זה שאלה אחרת. מנהרה מותר לו? הוא יכול לחפור מנהרה? לא. נראה, זה סוגיה של מחר. זה הולך לתום שם, לא? היימן עזב מדיג לחברי, כל מיני משיפולי באתו אימו. זה הולך למטה, לא, כל הקרקע למטה. לבעל הקרקע? לא, אבל איך הוא יגיע לתחת לבריכה? מתחת הבריכה למי שייך. לבעל הבריכה. בעל הבריכה זה הולך עד למטה? עד לתום. יש שט, זה הולך עד לתום. מה? אומר אפשר לחצות את הגלובוס לצד השני. לצד בצ'יינה. יותר זול לשלם לו על הבית בחזרה ושלום. מוכר גר בשיר, ואפילו לרבי עקיבא דאמר מויכר בעין יופי מויכר. מה זה מוכר? אז בוא, לא נתבלבל. מוכר בעין יופי מויכר זה בן אדם שמוכר את הבית, הוא מוכר לו את כל הדרכים, את כל הדשת, הכל הכל הכל. הוא לארג', הוא נדיב. תיקח את זה, הוא לא משאיר לעצמו, הוא שוכח. הרבה פעמים אנשים מוכרים, טוב, העיקר שיהיה כאן מחירה, רגע, אבל איך אני אגיע לשם? או, לא חשבתי, מעניין שלא חשבתי על זה, אבל זה כבר מדי מוכר, כבר מכרתי לו את הדרך ואת הכל. בעל הדשא יש לו את האוויר, אבל בעל הבית הוא בעל הדשא. האוויר. איך מטוס עובר מעל הבית שלך? לא יודע. אתה אומר, איך זה? אז זו שאלה טובה. נכון, בסדר. הוא יכול לעצור אותו ולעבור שם? לא יודע. שאלה טובה. בעצם כן, בעצם זה אי-רייט שלו. הני מילי! רציתי לספר לכם סתם ככה, לפני שאני שוכח. בדרך לכאן, בצהריים, הייתי בדרך לכאן, יש איזה בחור ששמעתי אליו שהוא לומד כאן בישיבה, הוא רק לומד חצי שעה ביום, כי הוא אמריקאי, מדבר אנגלית, הוא לא מבין מילה מה שקורה, והוא נמאס לו כבר מהכל, והוא לומד עם הראשי וחצי שעה. אז התקשרתי אליו היום. אמרתי לו, תשמע, יש שיעור, אני דווקא נוסע לחוץ לארץ, עכשיו זה השיעור האחרון, תבוא לשיעור, ביקש ממנו שיבוא, אמרתי לו, תשמע, זה יעשה לך טוב. אני אומר לך, אני מכיר בחורים, זה, דיברתי איתו. הסברתי לו שגם הבן שלי היה לו אותו בעיה, וזה חלק מהבעיה. אני מפחד עליו, בחור שמגיע, לא מוצא את עצמו כאן, זה קורה, קוראים למשפחות הכי טובות. קיצור, אז הוא אומר לי, בסדר, שומע, אני רחוק עכשיו, אני לא יכול להגיע, בעזרת השם אני אתחיל מחר. אחר כך הוא אומר לי, לא האמנתי, הוא אומר לי, אתה יודע למה אני בארץ? לא, בגללך. לא, אף פעם לא ביקשתי את הבחור הזה.
אומר לי, אבא שלי עבר לארץ בגללך. וואה, שאתה אמרת באיזשהו מקום, שאתה עברת לארץ ככה, תוך כמה ימים, אז גם הוא עבר. הוא החליט, הוא קיבל חזק ממך, אי אפשר לדעת. אתה אומר מילה כאן, וזה הולך לשם, אי אפשר לדעת. ולא, מעולם לא הייתי מגלה את זה, אם לא הייתי מתקשר אליו. הוא לא בא אליי לספר לי את זה, אני התקשרתי אליו. אתם רואים אותו, קוראים לו דובי, לא אגיד את השם משפחה. דובי, בעזרת השם הוא יגיע לכאן. קיצור, אבל לאנגלית, אני לא מדבר עברית. אז אפילו לרבי עקיבא דאמר, מויכר בא יופי מויכר, הנמי לגבי בור ודוס. זה דווקא, הוא אומר את זה בבריכה, בתמונה הזאת, בור ודוס. דולמק חשבה ארו. הם לא עושים את הדשא, זה יכול להיות שמה. אז הבעל הבית לא... לא מקפיד, ולא, ואין לו טיינס. ממש אהבתי שירצה, כן? סולם קצת תקום שם. יפה. כן, אני מנגע בדבור ודור, זאת אומרת, כשבא ארו, אבל היא לא נויס. אם אתם חושבים שככה AI עשה את זה, זה לא. זה לא. אז יש כאן הרבה שינויים. אבל... הוא לא מוכר את זה מהבית. בור לא מוכר בבית, אבל זה יכול לשאר שם. למה? כי זה לא מפריע לאף אחד. שישאר. אבל היא לא נויס, אבל יש, כשיש לך עץ, דקומקרי שבארו, השורשים הולכים, והורסים לו את הדש ואת הכל. שיעור ישעיר. שם הרבי עקיבא יודע שהוא משאיר לו מקום. דילו ישעיר, למה יעקור אילון וזיל? אם אתה לא משאיר לו, אז הוא יגיד לך, תעיף את העץ מכאן. מוכר אילון זה שיעיר קרקל לפונוב. מה קורה? טוב, אז אנחנו עוברים למקרה השני. הוא מכר לו את העץ, ואת הקרקע הוא השאיר לעצמו. פלוקטו דרבי עקיבא ורבונון, לרבי עקיבא דאמר מויכר בעין יופי מויכר. מה זה עוד פעם? מה זה מויכר בעין יופי? זה קצת מבלבל. לכן עשיתי את התמונה. מויכר בעין יופי, הכוונה שהוא מוכר, נותן לבן אדם שקונה את הכל. הוא לארג' מה? הוא לא מתקמצן. הוא לא מתקמצן, והוא נותן לו גם את הדרכים ואת הכל. אז לפי רבי עקיבא שאומר מויכר בעין יופי מויכר, איסלי לרבונו, איסלי, אז יש לו קרקע. אז עוד פעם, הוא מכר לו עצים, ורבי עקיבא אומר שהוא לארג', אז הוא נותן לעצים האלה קרקע. לרבונון לסלי, אז בואו נראה איך שזה נראה בטבלה. זה מאוד חשוב לדעת. זה הטבלה שיש לנו עד עכשיו, שלפי רב זביד, מי שמוכר לשניים, אז הוא קיבל קרקע, הוא קיבל עץ, אז זה שקיבל עץ לא קיבל קרקע. רבונון אומר, זה שקיבל עץ קיבל קרקע. עכשיו יש לנו רבונון, שמי שקנה עץ, לא, אין לו קרקע, אז הוא ממש, זה נראה כמו רב זביד. ורב עקיבא אומר שמי שקנה עץ, בא עם יופו, הוא גם יש לו קצת קרקע, הוא לארג'. אז ממש דומה לרב פופה. מה שגמור, כן, מה אתה מסתכל על רב לוזור? אני רואה שאתה לא אוהב את זה כל כך. אה? מסתדר? לפחות הצבעים מסתדרים. מה, הספור שם אני לא יודע. כן, ירוק עם ירוק, אדום עם אדום. מה שגמור, תנסה להגיד עכשיו, וככה הגמור נשארת, שזה לא בהכרח שרב זביד לא יכול לחוז כמו רב עקיבא, שאדום לא יכול לחוז כמו ירוק. האדום למעלה כמו הירוק למטה, והירוק למעלה כמו האדום למטה. למה? אז בואו נראה. לרב עקיבא יסלי, אומרת הגמור לרב עקיבא יסלי, יש לו קרקע מתחת לעץ, ואפילו לרב זביד הוא אומר, אין לו עכשיו, למעלה בצד ימין. רב זביד אומר של עץ אין קרקע. דאמר אין לוי, הנמי לי גבי שני לקוחוס. בואו נסתכל מעל רב זביד מה כתוב. המוכר לשניים. זה מדובר שם שהוא מוכר לשני אנשים. הוא יוצא מהפרשה. הוא מוכר את כל השטח שלו. עם העצים, עם הכל. אתה תיקח את העצים, אתה תיקח את הקרקע, הוא לא נשאר שם בעל הבית. אז מה? אז זה שבור להגיד, דאמר לי, כאיך דלדלי לסטיבי לא נויס. כמו שלי אין שום דבר, אין לי שום עץ, לדוח נמי לסטוח קרקע, לך אין שום קרקע. אבל לא אחר, מויכר בעין יופי מויכר. אבל כאן, שהוא נשאר כאן, אבל הבית כן נשאר, אז הוא נותן לבן אדם עם עץ קצת קרקע. לרבונון, לסלי, וגם לרבונון, אפשר להגיד אותו דבר. שעל אף שהם סוברים בצד ימין למטה, שבן אדם שמוכר עץ, יש לו קרקע והוא מוכר רק את העצים. לסלי, זה לא מגיע עם קרקע. אפילו לרפופה, הם יכולים לסבור כמו רפופה בירוק, בצד שמאל למעלה. אל תבלבל עכשיו. ואפילו לרפופה, דומה יש לו, אפילו לרפופה שיש לו קרקע, הלי מילי בשני, גבי שני לקוחויס. דומה לי, כאיך דילדור זבן בעין יופו? מה פתאום שאתה שונה ממני? אם
הוא מכר לך עץ עם קרקע, זה, הוא מכר לך קרקע, הוא מכר לך עץ. דום עלי, כי איך די לדוח, זה במאי אופו? לדידי נמי זה במאי אופו. אבל אוכר, מויכר בעין רוא, מויכר, הוא חולק על רבי עקיבא, הוא סובר, אני עדיין כאן בפרשה, אני המוכר, אז אני, לא, אני קמצן, אני לא רוצה לתת לך סתם קרקע אם אני לא צריך. אמרי נרדו, אחלון רצופן אין לו חזוק. מה זה רצופן? משהו כזה. כן, בוא נגיד, סתם, מלא עצים, בלי סוף. אז אם עשית שם חזוק, זה לא חזוק. אין לו חזוק. למה? כי העצים כאן זמנים, זמנית. הם לא נמצאים, לא ככה, הוא כנראה איזה משתלה או משהו. עוד שנייה הוא מוציא אותם, מוכר אותם, לא יודע מה. אי אפשר ככה. רצופן אין לו חזוק. סתם, זה, כשאני למדתי את זה, חשבתי לעצמי, אולי זה העניין הזה של, באנגלית אומרים burnout. איך אומרים burnout בעברית? כן, שחיקה, נשחק. לא, בן אדם שעובד מאוד מאוד קשה. נשחק? בישיבה קטנה היה אנשים שנשחקו? ככה קוראים לזה? לא, משבר. לא, משבר זה לא טוב. אוקיי, אז אני אומר, לא מדבר על זה, אני מדבר יותר על בן אדם שהוא נגמר. הוא לקח על עצמו מדי הרבה. והוא לומד 10 שעות רצופות, הוא ראה שהחזיני שומר שצריכים ללמוד רצוף, ואז הוא אומר, עדיף לעשות את זה יותר, קיצור, לא, לפעמים מדי הרבה, זה קצת. נשבר. אוקיי. תופסת או מרובה לא תופסת או, בדיוק. רצוף אין לו חזוקו. כן, רצוף אין לו חזוקו. מה זה כאילו לא רובה? אלא מה אתו, היי מישארו, זה אספסטו, במה קונה לו? אספסטו, דשא, שזה ממש צפוף, אחד היה שני, אז מה, גם שם תגיד שזה רצוף, ואי אפשר לעשות קניין. ואם כן, נתת דברך לשיעורים, אי אפשר להגיד, כן, המחל הזה כן, אם זה רצוף, אז אולי כן אפשר לעשות חזוק. אני לא אומר רובה, מחור רצופין, לא שאי אפשר לעשות חזוק, אפשר לעשות חזוק על מה שצפוף. אין לוי קרקע. למה אין לך קרקע? כי הבעל הבית יודע שאתה עתיד להוציא את העצים האלה. ברגע שהוא יודע, אז הוא לא נותן לך את הקרקע, הוא לא צריך לתת לך קרקע, אתה מוציא אותה משם, אז מה פתאום שהוא יאבד קרקע עליך? הוא אומר, זה קטע נוי, קרם שהוא נוטו על פריס מארבע עמויס. דרך אגב, סתם, בואו, אני אראה לכם כמה דברים מעניינים. זה אתם מכירים את הכלי הזה? אני כן? כאן לפני MDY, שתי עצים, מלא תלפים וזה, ופסולת, וכזה. יופי, אוקיי. אומרת הגמורה, מה עוד יש לנו כאן? זה מה, בריחה, מצוין, מלות שוח. טוב, פעם הבאה. אומרת הגמורה, אומרת זה כרם שהוא נטוע על פוריס מארבע עמויס. איפה הכרם שלנו? הנה, כרם. אז הכרם, בין כרם לכרם יש 4 עמויס, כן? זה כאילו מבט אחד, זה לא הרחוב שיש. זה כל שורה ושורה יש לו 4 עמויס. אם נטע את זה פחות מ4 עמויס, 3 עמויס, בוא נגיד, רבשים אלוהים, אין לי כרם. אז אם זה לא כרם, אז מה? אז זה ניסור של קליים. אתה יכול גם לשתול שם חיטה. והחכמים אומרים, הרי זה כרם, אה? יש, רגע, שיש התפוחים זה גם, כן. אין את הזה, 4 עמויס, כן, יש איזה, זה, כן, כן. כמה זה? 3 או 6? 6 תפוחים. כן. והחכמים אומרים, הרי זה כרם. ורואים את זה, הם צועים כאילו אינם. אז הם אומרים, זה אותו רעיון כמו אצלנו. אם יש לך הרבה עצים, האם אנחנו מסתכלים על העצים שהם שמה, בוא נוציא כל עץ שני, בוא נוציא אותו כאילו לא שם, ואז יש לך כן עצים נורמליים, או שהכל הולך. אז כן, זה, כמו שיש לנו את המחלוקת הזה בקרם, אז גם יש את המחלוקת אצלנו, רבויסאי, אני מקווה שאני לא יראה אתכם מחר, אם אני רואה אתכם מחר, אז הדבר
המצב לא טוב. תלכו, דברו עם רבי צינסטפנסקי. שיהיה לכם ערב טוב ונעים. מה?